אני ירד דרור, ואני מייסדת קהילת הפייסבוק הגדולה ביותר בישראל, אמהות מבשלות ביחד, המונה למעלה מחצי מיליון נשים. אני מזמינה אתכם להצטרף אליי למסע ברחבי ישראל בעקבות חברות הקבוצה והמטבחים הטעימים בארץ. שלום לכם, אני ברמת גן, בדרכי לפגוש את גילי ויזל, וזו הזדמנות מעולה לומר שלום ל-32,000 אנשים שחברות בקהילת אמהות מבשלות ביחד וגרות כאן ברמת גן. הולך להיות לנו מעניין וכיף. שלום, מה שלומך? מה נשמע? בסדר. איזה כיף לראות אותך. כיף שאת פה. איזה יופה. תודה, תודה. אני גילי, גילי ויזל אבירם. אני בת 55, מגבעתיים. אני אמא של עמית ושל ירדן. אני גרושה יחסית טריה, אחרי 30 שנות נישואים. אבל כל בסדר, אנחנו... עשינו את זה מאוד יפה, ואנחנו ביחסים טובים, והכל בסדר. היום אני גם מנהלת יחסי ציבור. אני סיימתי קורס דיבוב, ועכשיו אני הולכת לאודישן, אני מאוד מאוד אוהבת את זה. כשאני מבשלת, מאוד חשוב לי הסדר והניקיון. כי כשיש לי בלגן, אז אני לא נהנית. אני מבשלת קודם כל לבנות שלי. אוקיי, גם כשאני מבשלת, אני חושבת עליהם, כי זה כיף לי שהן אוהבות מה שאני מבשלת. חוץ מזה חשוב לי קורקום. קורקום זה תבלין דומיננטי אצלנו. אבא שלי תמיד היה אומר לנו שזה מאוד בריא, וזה נגד הלקות, ושימי, שימי הרבה מהקורקום. זה הולך איתי למה שאפשר אני שמה. גילי ויזל! איזה כיף לראות אותך, אנחנו עכשיו היום בבית של הבת של חירדן. הבנתי שהיא עברה לגור פה לפני שבועיים. נכון. ואנחנו באנו לפנק אותה, באנו למלא לה את המקרר, ואין כמו אוכל של אימא, אוכל טעים ואותנטי. לגמרי. בטוחה שהיא תשמח, איזה כיף. אוקיי, אז מה אנחנו הולכות להכין היום? אולי לפני שנכין בא לך משהו מתוק. אני מתה משהו מתוק. כן? אני חנתי. משהו מתוק בבוקר זה מתבקש. אחי, כן. אז תראי, אני חנתי עוגה שוקולד צ'יפס. ודעת מה אני אוהבת בעוגה הזאת? מה? שפשוט את מערבבת, מכניסה, אז תתמי. וכשבאים אורחים, אז זה בכלל מתאים שיש מתכון כזה קליל וטעים. כן. כולם מכירים אותך מהמרוץ למיליון. המרוץ למיליון קשה, לא? כן, קשה, קשה, אבל כיף. כמה שזה קשה, זה גם כיף. אז במטבח הכל בקלי קלות אצלך? בשונה מהמרוץ למיליון? כי אצלי קשה, קשה, זה במטבח. באמת? כן. כן, לגמרי. היום כבר לא, היום לא קשה. מה הסגנון של המתכונים שאת מכינה? אני מחפשת קל, אין לי זמן, אז אני מחפשת מתכונים פחות מורכבים. את יודעת שזאת הסיבה שהקמתי את הקהילה בפייסבוק של אמהות מבשלות ביחד. גם אני כאימא וכאימא צעירה חיפשתי מתכונים קלים ופשוטים. הבן שלי דולב היה בן שנה כשהקמתי את הקהילה, ואמרתי, אני אצרף חברות קרובות, נראה מה הן מכינות, נעשה copy-paste, ונחן יום. רעיון, רעיון מהמם. זה לא עשה אותי בשלנים. בכל מקרה, היום אני באתי ללמוד ממך. בכיף. אז אנחנו נתחיל היום, קודם כל, בגונדי. הגונדי הפרסי. אני חייבת לומר שאצלי הוא קצת שונה. בדרך כלל, את הגונדי הפרסיות, האסליות, הן עושות כאלה גדולים, כדורי טניס. אני עושה אותם קטנים, תמיד החברים שלי אומרים, זה גונדי בוטיק. בוטיק. גונדי של גילי זה גונדי בוטיק, ואהבתי את זה. כן, אימצתי את זה. אימצתי את זה. איזה כיף. אז יאללה, נכין גונדי בוטיק. יאללה, בשמחה, אני לשירותך. איזה כיף. באתי כאן כדי לעזור לך, גם ללמוד, גם לעזור, וגם לפנק את ירדן. יופי. אז קודם כל, אנחנו נתחיל בתחתית הסיר, תמיד. אני רק יוציא את העוף, אני שמה כאן קודם כל עוף. פה יש לנו שוקיים קטנים יחסית, אז אנחנו נשים כאן, את רואה, אני שמה קצת יותר, בדרך כלל שמים 2-3, אבל הם קטנים. איך את רוצה שאני אחתוך אותם? עיגולים, רצועות? אז זהו, עיגולים, את זה רק נשאר לי לקלוף את הזה, ואנחנו נעשה עיגולים דקים. אני בינתיים אחתוך את הבצל לרצועות.
את אומרת שאת הבצל את לא מטגנת, נכון? זאת אומרת, את שמה אותו כמרק. כן, עכשיו אנחנו בכלל לא מטגנות. אנחנו מבשלות את הבצל, אני אקח, אני מפזרת בתחתית הסיר. כמו שאמרתי, אפשר גם יותר בצל. עכשיו אנחנו נחתוך לעיגולים קטנים. את רואה, תראי מה אני עושה? ארבעה גזרים ביחד, אני אצלי הכל קיצורי דרך במדבר. יפה מאוד. אין איזה. כן, יפה מאוד. אין זמן. מי שרוצה יותר, הסיר גדול, הכל בסדר, כאילו אפשר תמיד עוד. בינתיים אני אקח את השום, אני אקלוף אותו. אנחנו שמים בסיר גם כמה שיני שום. שמעתי שאת קורקום וכמון, זה אצלך מככבים. זה נכון, תמיד יש לי קורקום וכמון. את יודעת שאצלנו בקהילה, אם יש שאלה שחוזרת על עצמה מיליון פעם, זה איך להזזל, אני הולכת לנקות את הקורקום מהשיש, מהבגד, מהפנים, מה... יש כאלה שאמרו בקהילה, אז מה הבעיה? פשוט תזרקי את הבגד. פשוט, אני אומרת, שיש, אפשר לזרוק? זה, יש דברים שאתה, אין מה לעשות. קודם כל, בעניין הבגד, תראי, אנחנו עכשיו בבית של ירדן, אני חייבת להגיד לך שבבית שלי יש לי כמה סינרים. אני בחיי, אני... את עובדת עם סינר? אני, כן. ואימא שלי לא עבדה עם סינר. לא עבדה. ותמיד הייתי אומרת לה, אימא, למה את לא שמה סינר? כן, שכחתי. כן. ואני, אני פותחת סנגרה. ויש לכם. יש לי סינרים, חברות שלי אומרות לי, מה זה? למה צריכה כמה? שיהיה, את יודעת. כן. עכשיו תראי, אנחנו לוקחות את הסלרי, אני שתפתי את זה קודם. עכשיו את רואה? יערה. כן. אני ממש מכסה. ככה, בצורה עגולה, אנחנו צריכים שיהיה לנו פה מקום להכניס... כן, זה מוסיף המון טעם, מבינה? ככה. אגב, את הסלרי בסוף אני מוציאה מהמרק. כן, זה רק בשביל הטעם והניחוחות. כן, בדיוק. עכשיו אנחנו נשים מים, שלושת רבעי סיר, יופי, מעולה. עכשיו אנחנו נביא את זה לרתיחה, אני מכסה. תסיר. בינתיים אפשר כבר להתחיל את הקציצות של נקלוף את הבצל ונכניס אותו. רעיון נהדר. שנייה. מה אנחנו צריכים להכניס לקוצץ? יש שום בקציצות? מהירקות, מה יש שם? לא, לקוצץ רק הבצל. יופי של דבר זה, זה כושר. כאן יש לי כוס של חומוס טחון. חומוס טחון? כן, זה וואו, בעצם... וואו, פעם זה... ראשונה שאני שומעת ששמים חומוס טחון בקציצות. באמת? כן. אז זה בעצם הגונדי. מה זה הגונדי? זה עם חומוס שהוא טחון. שמים שלושת רבעי כוס, אמת שזה נראה לי קצת הרבה, אני קצת שמה... קצת הרבה? כן, אבל בסדר, שלושת רבעי כוס של שמן, קנולה. הנה, את יכולה גם לשים את הבצל. ועכשיו, לחלק האהוב, אני נורא אוהבת לשים את התבלינים. איזה כיף, כל הריחות והניחוחות. את יודעת שבסוף, מה שמבדיל בין גונדי טוב לגונדי לא טוב, זה רק התבלינים. מה, אם את שמה פחות מדי, אז זה לא טעים. נכון, תבלינים. אם את שמה יותר מדי, זה לא טעים. תבלינים זה חלק משמעותי, בלי ספק. תראי, קודם כל, כאן יש לנו תרמילי הל, תריחי. אני מתה על הל, איזה ריח. כן? את אוהבת? וואו, אני עיראקית. חמישה, שישה תרמילים זה מספיק. גם אם יש טיפה יותר, שמות כפית של קורקום, זה ריח טוב. כפית של פלפל שחור גרוס, קצת פחות אני שמה, לא... כפית מלח אנחנו צריכות כאן. יופי. עכשיו, אל תחון. גם כפית? כפית, כן. כפית. ועכשיו אנחנו מערבבות. נתחיל. אם הוא דביק מדי, את פשוט מוסיפה עוד חומוס טחון. תגידי לי כמה. שימי כזה עוד קצת. זהו, זהו, מספיק. עכשיו, אחרי שהמרק רתח, אני למחתי את האש, ואז אני שמה כאן את התבלינים. אז קודם יש לנו כפית מלח, כפית שטוחה של פלפל, פלפל גרוס. כאן אנחנו שמות קורקום יפה. גם כפית קדושה. אנחנו שמות כמון במרה, כפית. אני אשים, אפשר שתי כפות של פקת מרק עוף.
אמרת שאת אוהבת שהקציצות קטנות, קציצות נכון. בוטיק. ככה פלוס okay. מינוס. זה הגודל. זה הבוטיק? כן, זה הבוטיק, נהדר. בטוקים. נהדר, כן, האמת, כאלה. האמת, זה כיף לילדים קטנים, שאת לא רוצה לשים לילד עכשיו קציצה ענקית שהוא... כן, ואז לא יסיים אותה בייבאל, וגם זה נראה לי הרבה יותר אסתטי ויפה אני וכיפי. אני ככה אוהבת, את מבינה? מדהים, איזה כן. כיף. למה בחרת דווקא להכין גונדי? כי הוא קלאסי, כל שבוע, את מבינה, קר, המרק כזה מחמם כן. עם כל התבלינים, הוא הכי כיפי. אז אמרתי, יאללה, אנחנו בחורף, כן. בואי נתחיל עם טובה. זה. זהו, סיימנו, עכשיו אנחנו ניתן לזה, כאילו, אני קצת מרימה את האש על אש בינונית, זה מתבשל, אנחנו משאירים את זה על האש. עם יחסה פתוח או סגור? אני שמה חלקי כזה, אני שמה חלקי כן. ואחרי זה אני כבר סוגרת. אנחנו יכולות לשים את החומוסים, זה מעשיר את המרק, כן. Okay. אז בואי, נכניס אותם. איזה יופי. למתכון המלא, ייכנסו לעמוד הפייסבוק. הפרסים בתוכנית, מתנת... כשתשוקה לאוכל טוב פוגשת כלים איכותיים בטכנולוגיה מתקדמת. Upgrade your cooking. Food Appeal. תאריך מושלם? מתחיל במגוון גבינות נועם. מאסטר שף לוקח אתכם למסע של טעמים וניחוחות מהעולם. מאסטר שף, לטעום עולם. שלום! היי, דוד! יואו, אימאלה, איזה כיף לחזור הביתה ויש לי אוכל חם. בדרך כלל אני מזמינה סושי או משהו. יפה שלי! מה קורה? איך הריח? מדהים. של גונדי. מדהים, יש לי ריח של בית בבית. כן. יש לי גם אוכל בבית עכשיו, אוכל לכל השבוע במקרר. כן, תפתחי. איזה כיף. לא מאמינה שהעמדת ציר גונדי, אימא. צ'וק צ'וק, מה, יערה איטים, אנחנו מתקתקות. האמת, אני חייבת לתת לכם פה חטחט על זה שאתם הרמתם פה סיר גונדי מהמטבח. מה זה? בית מלון. רגע, וזה שאתם מכינות את זה פה בדירה שלי, זה ממש הכל נשאר אצלי, אימא. ברור. יופי, יופי. אנחנו באנו לכאן, לבית החדש. יופי, תבואו כל יום, יופי. מדהים. כל שבוע אני עוברת דירה, מביאה את אימא. לא סתם, אבל שתדעי לך שאני בקושי כבר הולכת לסופר, אני מגיעה לבית שלי עם הסיפור אמיתי, תפתחי את המקרר, אין ירק אחד שקניתי, אני בדירה הזו שבועיים, אני מגיעה אליה. עושה שוק אצל אימא. מה זה? אני באה אליה, אני אומרת לחבר, לאן? אני נכנסת לסופר, איפה? בדני אצל אימא. אז גילי, מאיפה אנחנו מתחילות? אוקיי, אז קודם כל לא רציתי פה שיהיה לך ריח של טיגונים ב... במוזיאון היפה הזה. יש כמו אימא שלך, תגידי לי. מה זה הדבר הזה? שיצל פטריות, היא באה להכין את זה, והיא כבר תגנה אותו בבית. אין, אין. אז אני הכנתי, איך אומרת בת יעוזיאל? הכינותי מראש. השניצל פטריות, כשאנחנו מתגנים אותו, לא עד הסוף. כאילו, את רואה שהוא עוד לא ממש מוכן, ואז את מוציאה אותו. אנחנו תכף נכין את הרוטב. ואז כשאנחנו שמים את הרוטף של הפטריות עם הבצל, אז אנחנו בעצם רוצים שזה ייכנס לכל הצדדים. כן. זאת הסיבה שאנחנו מסדרים את זה ככה באלכסונים, את רואה? דים. אז כן. עכשיו אנחנו נשים את זה בצד, בואו נכין את הרוטף. עם כל, בואי נקלוף את הבצל, שני בצלים נראה לי לא גדולים, אולי אפשר עוד אחד. טוב, זה תמיד יהיה עם פטריות טריות, כן. אוקיי? במתכון. את יודעת שיש שאלה שחוזרת על עצמה בקהילה. כן. האם לקלף את הפטריות, לשטוף את הפטריות, מה עושים עם הפטריות? והבנתי שהרבה מאוד נשים מקלפות את הפטריות. אני, מה את עושה, אני בדרך כלל? אני רק שוטפת. אני יודעת, אני שמעתי על זה שיש כאלה שקולפות, לא יודעת, זה נראה לי מוזר, אני כל כן. החיים שטפתי. בנות, אני מעדכנת אתכם, שמתי את הבצל בתוך המחבת. שם נחכה שהוא ישכים בטח. נכון, ובינתיים נחתוך את הפטריות. ובינתיים נחתוך את הפטריות. כן. אז אני הבנתי שאתן לא רק מבשלות יחד, אתן גם עובדות ביחד. נכון. וואי, ספרו לי על זה, ירדן... איך זה לעבוד, אמא ובת, ובכלל, מה אתן עושות? ירדן הקימה עסק אחרי המרוץ שלה, הקימה עסק נורא מדליק, זה נקרא דוניז, כי היא דוניז, דוניז. נכון. שזה בעצם כיסויים, כיסויי דרכונים בעיצוב אישי.
זה כיסויים לפלאפונים בעיצוב אישי. זה נראה ככה, את רואה? עם השם. כאילו זה של הטלפון. ויש גם לדרכון, ויש גם מחברות. מה התפקיד שלך בכל העסק? אז זהו, אני לאחרונה נכנסתי... אמא, היא עושה פשוט הכל. בהתחלה אמרתי שהיא תעזור לי עם השירות לקוחות, ואז אמרתי שהיא תעזור לי עם זה, אבל אמא שלי, בן אדם, הוא מגיע למקום, אז הוא פשוט משתלט עליו בפן הכי חיובי שיש. כן, מגדילה... מגדילה יותר ראש. מגדילה ראש, די, איזה יופי. אני יכולה להגיד לך שהייתה תקופה שאמא שלי ואני עבדנו ביחד, ושתינו אש ותמרות עשן, אמא שלי אמא תוססת ודומיננטית ומשפיעה, ויש בינינו אהבה מאוד מאוד גדולה, אני אמא שלי ואני, זה באמת כאילו חברות מאוד מאוד טובות, ואני יכולה להגיד לך שהיו גם פיצוצים, היו גם פיצוצים. אני לא יכולה לריב עם אמא יותר מחמש דקות, באמת, אני לא יכולה. אחרי שאני חזרתי מהמרוץ למיליון, החיים שלי התהפכו, כאילו, אני הפכתי לעצמי את החיים, כן. זה הכל בחירות שלי. קודם כל, המרוץ נתן לי המון כוח, פתאום קלטתי כן. למה אני מסוגלת. עכשיו, כשחזרתי, אני כבר ידעתי שרועי ואני מתגרשים, כי הבנו את זה לפני שיצאתי למרוץ. כן. ואז אמרתי, שמי, אם אני מתגרשת אחרי 30 שנות נישואים, למה אני צריכה להמשיך לעבוד במין, את יודעת, כאילו הכל מקום כזה, נכון, זה מקום בטוח, זה... יציב, יש את היציבות והביטחון. אבל תמיד רציתי לעשות דברים שאני אוהבת, והייתי כל הזמן באזור הנוחות. אמרתי, למה? יצאתי פה מאזור הנוחות, זה עשה לי וואו, יאללה, אני הולכת על זה. כן. איזה אימא. איזה לביאה. איזה חזקה, איזה כיף לראות נשים שהן... לא מוותרות לעצמן, בנסות, ובאמת... זה היה לא פשוט, ואני מאוד שמחה על זה. אני הגעתי, ואני אמרתי, חבר'ה, ביי, אני הולכת. הם היו מקסימים, ועשו לנו מסיבה נורא יפה, ועמות באו, ו... תורה. אז עזבתי, ומיד כשעזבתי, הלכתי ללמוד יחסי ציבור. את מבינה? היא גם למדה דיבוב. שזה גאוני, זה פשוט מטורף. אמא גם קיבלה תפקיד בנאבסו, אמנם תפקיד קטן, אבל תפקיד ראשון בלי ללמוד משחק. תורידי את הקטן, מה קטן? תורידי. לא היה קטן, זה היה ממש... זה תפקיד קטן עכשיו בעולם המשחק. לא משנה. בקיצור, אמא קיבלה... קיבלה תפקיד. אמא, שלא יחשבו עכשיו ויצפו לראות אותך ואת יודעת. קיבלה תפקיד בסדרה, בטלוויזיה. איזה יופי. אז את גם שחקנית, וגם יחצנית, וגם בשלנית. וגם עושה דיבור. אשת חיל, איזה כיף. אני עושה את מה שאני אוהבת, חברות, אני פשוט מכניסה כבר את הפטריות, כי הבצל משחים. אנחנו יכולות לדבר שעות, ובסוף זה צריך לאכול גם היום. נכון, בדיוק. עכשיו זה השלב שאנחנו כבר נשים את הפלפל מלח, אוקיי? אז אני שמה משהו כמו כפית. והפלפל הגרוס, כפית, בעצם אנחנו עכשיו מכינות את הרוויחה הזאת של, של הפטריות. תראי, אני מתחילה עם שתי כפות, אבקת מרק פטריות. ואז אני מוסיפה מים ומתחילה להרגיש את הרוטב. אני מערבבת ואני מרגישה אותו. אני רוצה שזה יגיע למצב, אתם רואות את המגש, אני רוצה שיגיע למצב שיהיה לי הרבה ומספיק להכניס בין שניהם, לא נוזלי מדי וגם לא סמיך מדי. כי אחר כך הוא מצטמצם גם באפייה. בדיוק. בנות זהו, הרוטב למעשה כבר מוכן. שמתי עכשיו עוד טיפה מים. אנחנו נחבא את האש. זהו. זמן חברים להיום בערב? כן, אני אגיד שכן. טוב, עכשיו מה שאני עושה למעשה, אני שופכת את הרוטב בין לבין. אמא, זה הכי טעים בעולם. כן, נכון? נכון. אתם אוהבות את זה. וואי, זה אחד הטעימים. כן. אז זהו, אני מכניסה ממש בין לבין, אתם רואות? בגלל זה גם סידרנו את זה באלכסונים. הנה, גם פה. ממש שיהיה בכל אחד. יופי. עכשיו, מה שנשאר, אנחנו פשוט נשפוך מעל, אפשר אפילו... חזקי לי, מאמי.
ושימו לב. מדהים. וואו, זה נראה מושלם. את לא מבינה כמה זה טעים. תקשיבי, על אורז, לבן, חלום. אין טעים כזה. עכשיו אנחנו נכניס את זה ל-20 דקות בדיוק על 180 מעלות. תכניסי. למה אני מכניסה? כי אני הכנתי. טוב, בנות, היה לי נעים איתכם. אני מצד אחד עצובה שאני לא אהיה כאן כשהשניצל פטריות יצא מהתנור, מצד שני, כשאני אחזור הביתה הוא יצא מהתנור, אז מדהים לי. היה לי נעים, מאוד, כיף. נראה לי שאני משנה נישה. כל עוד שאני עוברת לעולם הבישול. אימוש, I love you. תודה שבאת. אני עוברת דירה כל שבוע עכשיו רק בשביל לעשות את המהלך הזה. תודה רבה, בנות, היה לי כיף. ורגע, רק שאלה, באמת מה אתן מבשלות עוד? יש עוד דברים? שתחזרי, תהיה לך הפתעה. את? אוהבת אתכן. ביי, מתוקה. ביי, תודה. למתכון המלא, היכנסו לעמוד הפייסבוק. הפרסים בתוכנית, מתנת. כשתשוקה לאוכל טוב, פוגשת כלים איכותיים בטכנולוגיה מתקדמת. Upgrade your cooking. Food Appeal. כריך מושלם? מתחיל במגוון גבינות נועם. מאסטר שף לוקח אתכם למסע של טעמים וניחוחות מהעולם. מאסטר שף, לטעום עולם. ועכשיו נעבור לארוחת הבוקר של שבת. לכל משפחה יש את הארוחה שלה ואת הייחודיות שלה, ואני ממש אשמח לדעת מה קורה אצלכם בשבת. תראי, הרבה מאוד שנים זה היה ג'חנון עם ביצים, ג'חנון כזה ששמים כל הלילה עד ש... את יודעת, כל הנושא של הבריאות נורא השתלט. כן. וטוב שכך. אז עברנו ל... את יודעת, קודם כל פשטידות. אני אוהבת פשטידות. אז מה שבחרתי היום זה באמת להכין פשטידה, שהיא בעצם במקור הייתה פשטידת בצל, אבל שדרגתי אותה עם גבינות. אני רואה שאת אוהבת לשדרג את המתכונים שלך ולתת את הטוויסט ואת הטעם האישי. כן, ו... עכשיו אנחנו נכין את זה. מדהים. אז ככה, אנחנו נתחיל קודם כל, 4 בצלים, אנחנו חותכים, 4 בצלים, אפשר גם יותר... גס, את רוצה אותם חתוכים קוביות, גס? קוביות, קוביות. Okay. ובעצם, את יודעת מה, אני אעזור לך לחתוך. את מטגנת את הבצל? לא, אחרי חיתוך הבצל, זה פשוט לערבב את הכל. את תראי שעם השדרוג שלי, זה נשאר okay. נורא קל, כי זה רק לערבב. אני אביא okay. בינתיים קערה. זה בסדר? מצוין. מקצוענית. משתדלת. אוקיי, okay, אז הבצל שלנו קצוץ היטב. נכון. עכשיו אנחנו נכניס אותו לקערה, ובעצם מה שאנחנו עושים, את כל החומרים, שזה חצי כוס שמן, אני כבר שופכת, תראי, חצי כוס שמן. מעולה. ובינתיים, את יכולה כבר להכניס את הבצל? כן. שמתי כאן חצי כוס שמן, והחצי כוס השנייה זה השמנת לבישול 15%. מעולה. בסדר? את פשוט רק שופכת, זה כל הפשטידה. זאת גבינה מגורדת. גבינה צהובה? כן, מגורדת, קלאסית. אנחנו נשים את ה... הנה, את יכולה בינתיים את הביצים. קמח תופח או קמח רגיל? קמח תופח, כוס אחת. שתי ביצים, בסדר? אנחנו מכניסות שתי ביצים. אני שמה כפית שטוחה של... זה, בעיקרון זה לפי העין, הנה, קצת פחות אפילו. לפי העין הפלפל. פלפל. מלח? מלח, אנחנו נשים כפית וחצי. זהו, מערבבים. קלה קלות. כן. זה מה שאנחנו אוהבות, נכון? כן. לבוא מעבודה. זה המתכון בשבילי. את כל העבודה בפשטידה הזאת, זה הקיצוץ של הבצל, זה הכל. כל השאר כלום. טוב, תראי, אני הרבה פעמים מרגישה תוך כדי, את יודעת, אני מרגישה שאני צריכה עוד קמח. אבל אפשר, במקום קמח, אני פשוט שמה קצת מפירורי לחם. זה אותו כן. דבר. זה מוסיף איזה משהו מיוחד במנה? איזה קראנצ'יות או איכות מסוימת? תראי, אני אגיד לך מה, זה משהו שלמדתי מגלעד, החבר שלי. אז הוא כן, הוא אמר לי שכדאי להוסיף, כי זה מוסיף איזה משהו. מה שגלעד אומר, אנחנו איתו. אנחנו שמות קצת. יופי.
ערבוב נוסף, ותכף תראי מה אנחנו נשים למעלה, משהו שעושה את הפשטידה, וואו, תכף תראי. תכף תראי הפתעה. בדרך כלל את מבשלת, נגיד גם כשאת עושה פשטדות, אז את דואגת, נגיד, לכל הנושא של הבריאות? כן, זה חשוב לי. אני מסתכלת. במקררים בסופר, אני מסתכלת ללא חומרים משמרים. כן. נורא ללא חומרים. כן. אני בחרתי כאן במוצרלה וקשקבל. הם הולכות נהדר עם הטעמים, עם השמנת וזה. את יודעת מה אני אוהבת לעשות? אני אוהבת לעשות עיגול אחד כזה, עיגול אחד כזה. ועדת קישוט זה נקרא, את יודעת. זה ועדת קישוט. זהו, את רוצה לשים אחד באמצע? יאללה, נתפרע. יו, זה הולך לצאת, מה זה יפה, והצבע שלו, תכף תראי. אם גם לכם יש מתכונים מנצחים בשילוב גבינות קשות, היכנסו לפייסבוק, תצטרפו לפעילות השבועית, ואולי תזכו בפרס. תאריך מושלם מתחיל במגוון גבינות נועם. אז עכשיו אני מכניסה את זה לתנור על 180 מעלות, עד שזה יהיה זהוב כזה, תת, בערך חצי שעה. מעולה. בסדר? יופי. זהו. חותכות את התנור של דוני. עד שהפשטידה שלנו תהיה מוכנה, אני רוצה להזמין אותך לענות על שאלון, או כדי שנוכל להכיר אותך קצת יותר. מה את אומרת? בשמחה. איזה כיף. כוסברה או פטרוזיליה? פטרוזיליה. מלוכים או מתוקים? מתוקים. עוגה בחושה או שמרים? בחושה. שוק, סופר או קניות אונליין? סופר. לארח או להתארח? תלוי במצב רוח. לחם לבן או קוסמין? קוסמין. מיץ או מים? מים, מים, מים. מסעדה או אירוח בבית? אם צריך לבחור מסעדה. מעולה. אז שאלה אחרונה שלנו, בשר או צמחוני? צמחוני. אני לא צמחונית עדיין, כן. אבל אני כן מעדיפה. בשנים האחרונות, כן. טוב, מעולה. אתם יודעים איך זה ביום צילום. תמיד מחפשים מקום לעצירה בדרך. אז שאלתי את חברות הקהילה, איפה הכי כדאי לאכול משהו קטן ברמת גן? ושימו לב, רשמו לי המלצה מיוחדת לאורליס רוטיסרי. רוטיסרי זה מקום שמתמחה בצליה. אז אם בא לכם אוף שעשוי כמו שצריך אחרי השריה במרינד המיוחדת, זה המקום בשבילכם. מי שרעב במיוחד יכול להזמין אוף שלם. ולאלו שרוצים רק לטעום, יש גם סנדוויץ' אוף בקטנה. ותעשו לעצמכם טובה, אל תוותרו על הקולסלו. אז שנלך לראות מה עם הפשטדה שלנו? וואו, בואי נלך לראות. בואי נוציא. רגע. וואי, וואי, איזה אליפות של ארוחת שבת בבוקר. אין דברים כאלה. וואי, איך זה מריח. היא נראית מושלם, פשטדה מדהימה לארוחת בוקר, של שבת בבוקר. פשוט מדהים, הריח מושלם, הצבע מושלם, ואני גם בטוחה שהטעם גם מושלם, ואני מתה כבר לתת לה פיס ולאכול אותה. וואו, טעים ברמות. איזה כיף. גילי, תודה רבה שהערכת אותי פה בבית של ירדן. ותודה רבה על מתכונים. אני חושבת שעמדנו במשימה, ולירדן יש מקרר מלא ומפוצץ באוכל. לגמרי. ולכם הצופים בבית, נתראה בתוכנית הבאה. נשיקות. ביי! למתכון המלא, ייכנסו לעמוד הפייסבוק. בערוץ 24. זה מושלם? אוכל בערוץ 24. ברור שכן. תוכנית אירוח בערוץ 24. סקרנתם. סטיילינג. מתאים בול. סטוריז. אהבתי. שיחת בנות. למה? ביוצר. מושלם. תכירו את הפנים החדשות של ערוץ 24. תוכניות חדשות, עולמות חדשים. טדה!
ערוץ 24 החדש. לא רק מוזיקה. לא רק מוזיקה. לא רק מוזיקה. לא רק מוזיקה.